מי שלא גר ברחוב לא יודע באמת מה זה קור, מה זה רעב. הייתה תקופה שלא היה לי איפה להיות. הסתובבתי ברחובות. הציבור החרדי זה או שחור או לבן, או שאתה בישיבה, או שאתה כלום, אתה חסר ערך. פשוט לשרוד, איך שאומרים את זה, לשרוד את החיים בדרך הקשה. רק מי שחי ברחוב יודע באמת להעריך מה זה בית. האלה בעצם הכל מתחיל, הדרך הארוכה הזאת, נכון? פה זה מתחיל, אתה רואה, העיר היא עיר מאוד יפה. סך הכל אנשים נחמדים, עיר יפה, המון ישיבות, המון מוסדות. אבל כאן יש גם בעיה, אותו בעיה של אותם ילדים שבאים ממשפחות מרובות ילדים. יש להם לחץ חברתי, לחץ בישיבה, לחץ בבית. הם לא יכולים לסבול את הלחץ. מה הם עושים? פורקים אור. לא יכולים להיות במסגרת שלהם בגלל החברה, אין להם לאן ללכת, הדרך היחידה להיפלט לרחוב. מה שלומכם? מה נשמע? למה אתה לא בישיבה למשל? מה קרה? מה הבעיה? היה לנו קצת קשה בלימודים. תסביר, מה הבעיה? למה אתם עכשיו לא יושבים ולומדים בישיבה? תסביר. קושי בלימודים. קושי בלימודים. מה, שקשה להצליח בלימודים? כן. יש בבני ברק מסגרת שתקבל אותך? אצל החרדים בבני ברק, בוא נגיד, זה שחור או לבן. יש לך או ישיבה או שאתה כלום. במצב שאני נמצא, אני קם בבוקר, לא יודע מה לעשות כיום. לא יודע מה לעשות. מחפשים תעסוקה מרוב שיעמום, אז לוקחים, שוברים לאות הזה בשביל שהאלה יבואו עלינו. חושבים שוטים של לחפש פרובוקציות ובעיות. הבעיה היא שאני רואה אצלכם שאתם צריכים חיזוק להתחיל לקבל ביטחון עצמי. תצליחו. ברוכה והצלחה שיהיה. ברוכה והצלחה שיהיה. אתה ראית, מה שראינו פה, שילדים יש להם חלומות, והם מחכים שמישהו יבוא ולעזור להם, לעזור להם לצאת מהמצב שהם נמצאים, ולהגיע למה שהם רוצים. ובוא אני אראה לך מקום, בית גוברים שם, מקום יפהפה שאנחנו לוקחים עכשיו, הולכים לבנות שם כפר נוער. והנוער כבר שם התחיל בעצמו לבנות את המקום הזה. קדימה. אשא להרים. אבי, אתה רואה את המקום הזה הנפלא? עמק האלה. עמק האלה. כן. מקום היסטורי, תנ"כי. אתה ראית את הילדים מסתובבים, נמצאים במצבים הכי קשים. הרעיון הוא לקחת אותם לכפר שאני אראה לך עכשיו. שמה הכפר ייבנה ויבנה אותם, ביחד. הם יעבדו. הם יעבדו. ילמדו. ילמדו. גם כן מקצועות, למשל יין, בית בד, סוסים. מכאן הם הלכו לצבא, מח"ט הצנחנים, שהוא ידיד נפש שלנו, התגייס והוא הולך לאמץ אותם. העובדה שיש לנו אנשים מיוחדים, כמו הרב גרופמן, שמטפלים בשוליים של החברה הישראלית, היא דרמטית לחברה שרוצה להיות חברה טובה יותר, כי אחרת השוליים הולכים ומתרחקים ומתרחבים, הפערים גדלים, והיכולת להחזיר אנשים כאלה, אתה יודע, לא אני אמרתי כל המציל נפש אחת. והרב גרוסמן ניציל ומציל הרבה מאוד נפשות, ואני חושב שאין מילים לתאר את העוצמה של ההצלה הזאת. איפה שהרב גרוסמן ירצה אותנו לסייע, לתמוך ולתרום כדי להציל את האנשים האלו, את הילדים האלו, אז אנחנו נהיה שם. ביטחון לאומי זה לא רק היבטים צבאיים, זה הרבה מאוד היבטים אחרים של היבטים אזרחיים, היבטים חברתיים, היבטים כלכליים, ואני חושב שהרב גרוסמן ביכולת מופלאה יודע לשים את טביעת האצבעות שלו על כל אחד מההיבטים האלו, לאורך שנים.
הפרויקטים של הרב גרוסמן הם פרויקטים בסדר גודל לאומי. וגם הפרויקט הזה, שאתה לוקח קבוצת אנשים ומשקיע השקעה אדירה כדי לאפשר להם בית ובית ספר ובסיס להתפתחות, הוא בגדר של פרויקט לאומי. זה נוגע בנימי נפשה של החברה הישראלית, וכל מה שנוגע בנימי נפשה של החברה הישראלית הוא בעיניי עשייה לאומית שאמרתי קודם, אני אומר עוד פעם, היא תורמת לא פחות מעשייה צבאית לביטחון הלאומי של כולנו. והילדים האלה שהיו מנותקים, בלי שום תקווה בעיניים, בלי שום שמחה בלב, פה הם יבנו את עצמם, ובעזרת השם יבנו את עם ישראל, יחזרו למשפחות, יביאו כבוד למדינת ישראל, וזה הצלת נפשות ממש. בואו נראה את המקום. אלה שאני רואה פה עובדים, זה הנוער? זה הנוער, זה הנוער שעובד, זה הנוער שראינו אותו ברחובות. יוני לב, מה נשמע? סיידר. מה נשמע? איך העבודה, בסדר? בואי שוקי, בואו רגע, בואו. איך זה מרגיש לבנות את המקום שבו תחיה? לסיפוק עצמי, זה לא שאתה מגיע למקום ואתה רק חי בו. אתה גם בנית את המקום, אתה הולך לישון על מיטה, שאתה יודע שאתה בלט אותה, אתה שמת. הרגשה שלי שזה מין פתח קטן למשהו גדול שיכול להציל לא חמישה, שישה שרואים בצילומים, אלא אלפים, אולי אפילו עשרות אלפים. וזה באמת צעד חשוב, צעד גדול. Kids from broken homes, they bring them in, they teach them Jewish tradition, they teach them our values, but they also give them a profession, they give them an education. These children go to the army, they then become productive and active citizens in our society, and this is, I think, a monumental achievement. הרב גרוסמן בחר ללכת דווקא למקום קשה ומנוכר ורחוק, ולהתמודד עם מציאות חברתית דלה, תאונה רגשי כיפוח, מרירות וחשדנות. אבל בבת עיניו של הרב הייתה תמיד הדאגה לילדים. הוא הקים את מגדל אור כדי להציל את הילדים, להעניק להם חינוך מעולה, תורה ומוסר, ערכים יהודיים וכלל אנושיים, והזדמנות למיצוי הפוטנציאל שהיה וישנו הטמון בקרבם. אם זה יצליח פה, נוכל להקים הרבה כפרי נוער, כי הנוער הזה הספציפי, היום בדור שלנו, במצב שעכשיו, זקוק לדבר כזה. אתה לא יכול לסגור אותו. צריך את המקום הזה. מדהים. פשוט מדהים. אז כל מה שצריך זה הפצ'מצ'ה, קצת גלט. אם אין קמח, אין תורה. אין תורה. אם אין פצ'מצ'ה, אתה לא יכול... אז אין קמח. אבל אנשים צריכים לדעת שבפצ'מט שבכסף שהם יתרמו פה... הצלת נפשות. הצלת נפשות. וכל המציל נפש אחת מישראל... כאילו קיים עולם מלא. זה הכל. זה לא רק הצלת נפשות פה, זה הצלת עם ישראל. זה הצלת ארץ ישראל. משהו חדש מתחיל אצלי